מנוחה ליגע ומרגוע לעמל, לילה חיוור משתרע, אסדות עמק ישראל. טל מלמטה ולבנה מעל, מבית אלפא עד נעלה. בשיר ההתפעלות הזה, שאותו אלתרמן כתב מן הסתם בבית קפה תל אביבי, הוא מצייר לא רק את גבולות הגזרה של עמק ישראל, אלא גם את גבולות המנעד של ההתיישבות העובדת בתחילת שנות ה-30. מבית אלפא, של השומר הצעיר, שבו הכל קולקטיבי, כולל שיחות הנפש, ועד נהלל, מושב העובדים שחבריו מסתפקים בערבות הדדית כלכלית בלבד. בין שני הקצוות האלה הולכות ומתרבות על פני העמק ועל פני הארץ כולה, קבוצות קטנות ואינטימיות ברוח דגניה, וקיבוצים גדולים וגדלים ברוח עין חרוד. יחד הם מהווים פחות מ-2% מהיישוב היהודי בארץ. אבל המשקל התרבותי שלהם גדול ומשמעותי בהרבה. אחרי ששרדו את השנים הראשונות והוכיחו בעיקר לעצמם שאפשר לחיות ואפילו לסגסג בצורת החיים הייחודית שלהם, הקיבוצים חשים מספיק ביטחון כדי להציב את עצמם כאלטרנטיבה וכמופת ליישוב היהודי כולו, אפילו לעולם היהודי כולו. אחד ממובילי היומרה הזו הוא יצחק טבנקין, שמייעד את קיבוצו עין חרוד להיות לא פחות מירושלים החדשה. כאן כבר טבנקין תופס את עמדת הבחורה עם הרעיון הזה שאומר אנחנו מדברים על קיבוץ ארצי. הקיבוץ הארצי עין חרוד, ככה זה נקרא. והוא אומר עין חרוד במרכז, פיזית. ולה יש קיבוצים, לה יש קבוצות. והם יונקים את כוחם, את רעיונותיהם, את עצתם, את האבהות שלהם מעין חרוד. ויש לה קבוצה שנמצאת בחיפה, וקבוצה שאחרי זה הופכת להיות קבוצת יגור, וקבוצה שנמצאת בפתח תקווה, שהופכת אחרי זה להיות קבוצת גבעת השלושה, וכן הלאה וכן הלאה. עין חרוד בעיני החלוצים היא סוג של בית המקדש. אליה מביאים את הביקורים, בה כולם רוצים לגור, כולם רוצים להיות איש עין חרוד, מביאים לשם את כל המי ומי, כל מי שרואה את עצמו חשוב ונחשב, היה בעין חרוד, יהיה בעין חרוד, או הווה בעין חרוד. בעצם חזונו של טבנקין אומר, אנחנו בחזית של השינוי של העם היהודי, לא פחות מזה, ודאי של הציונות. אנחנו נשלח הקיבוץ הארצי עין חרוד, ישלח שליחים לאירופה בשביל לגייס אנשים שיגיעו לקיבוץ עין חרוד. הזה, עם התפיסה הזאת. לכן זאת כבר תפיסה של תנועה. הרחבת החלום היא קיבוץ גדול לתנועה גדולה, דורש עתודות כבירות של כוח אדם. טבנקין, אחרי שייצב ומצב את קצה הפירמידה, יוצא להרחיב את בסיסה. טבנקין יוצא במימון התנועה הציונית לבדוק מה קורה בחלוץ בפולין. יוצא לבדוק וגם נשאר. הרגע הגורלי בחייו הוא שהוא יוצא לפולין כשליח אמיתי ועובר מהכשרה להכשרה.